נמצאת איתנו הילי וורטמן מויאל, שלום. וצריך להגיד שאת מנהלת התוכן במרכז ליזמות חברתית בכיכר אתרים, ואת בעצם מהאחריות הבולטות לזה שיש שם משהו אחר לגמרי, אולי 180 מעלות ממה היה. לגמרי 180 מעלות, כן. אנחנו כרגע בשלב של הקמה ובונים את התוכניות. רגע, מה, בית כנסת ירדו? זה לא קורה. בית כנסת היה סוג של פייק ניוז, זה לא הפך לבית כנסת. היה שם את בית תפילה ישראלי שהתארחו שם לקבלת שבת ולפעילות, אבל יחד איתם מתארחים עוד כל מיני גופים וארגונים ויזמים חברתיים. המקום באמת משמש גם כחממה ליזמים חברתיים, מקום שהוא גם קהילה, ומצד שני אנחנו גם מאמינים ש... עשייה חברתית מתחילה מהתבוננות פנימה. מה היוזמה שלכם? אז כרגע זה בבנייה, אבל זה בית ליזמים חברתיים, זה מקום שגם שם דגש הרבה על נשים, על נשיות בריאה, גבריות בריאה, צריך גם לדבר על גבריות בהקשר הזה. וגבריות בריאה בהשוואה למה שהיה שם? בהשוואה למה שהיה שם, כן. המטרה שלנו זה להפוך את זה ממקום שהחפיץ וניצל נשים, למקום של עשייה טוב, ממקום שהוא היה אפל ומוחשך, למקום מואר. שנכנסים היום לפוסיקית. אני לא יודע אם שיניתם שם או הצבתם מחדש, או שזה נשאר אותו דבר כמו שהוא היה. מרגישים שפעם היה שם מועדון חשפנות, עד לא מזמן, צריך לומר. כן, זה היה ממש עד לא מזמן, אי אפשר להתעלם מזה. התחושה שם היא עדיין תחושה קשה, ואנשים שנכנסים חוטפים שוק, מגיעים הרבה תוכניות מנהיגות, שזה חבר'ה מכיניסטים צעירים, ואתה רואה את השוק על הפנים שלהם. לא מזמן מישהו אמר לי שהוא כמעט הקיא. אבל אנחנו עושים שמתיחת פנים, ויש שיפוץ רציני, אנחנו כרגע מגייסים כסף דרך גיוס המונים לשיפוץ הזה, ובינתיים עושים מתיחות פנים קטנות. מצד שני, אנחנו לא רוצים לטשטש את ההיסטוריה של מה שהיה שם, להפך, אנחנו רוצים ללמוד דרך ההיסטוריה של בדיוק, מה שהיה שם. בדיוק, אני חושב שאם לי היו מציעים סיור במועדון חשפנות, כן. והיו מראים לי את כך זה נראה מאחורי הקלעים, והנה החדר החשוך שבו החשפנות... שבו כן. היו צריכות להחליף, זאת אומרת, מראים את הדינמיקה של המקום הזה, שהוא באמת מקום שעלול גם לפגוע בנשים, כן. יש לזה משמעות. אז בדיוק, אז אנחנו כרגע באמת מזמינים אנשים לסיורים שם, אנחנו גם בונים איזה מרכז מבקרים כזה. אנחנו רוצים שזה יהיה לא רק סיור של תראו מה היה פה, אלא באמת מקום שמקדם שיח ערכי עמוק, על הדבר הזה שקורה לא בחצר האחורית של מדינת ישראל, אלא החצר הקדמית, אנחנו מדברים על הצפון הישן, מעל בריכת גורדון, מקום שהוא לב תל אביב. לב הבורגנות הישראלית. כן, וגם חשוב לי להגיד שאנחנו גם באמת מאמינים שהתיקון החברתי מתחיל מתיקון פנימי ומהתבוננות פנימה, ולכן הייחודיות, הייחודיות, רק תן לי לסיים שנייה, הייחודיות שלנו זה שאנחנו מנסים לחבר בין קהילה לעשייה ללמידה, וזה מקום שהוא גם משמש כבית מדרש, של שיח על מה זה הזהות היהודית הישראלית היום, ואיך אנחנו יכולים לשנות תקנות. דברים שקורים פה. שני, אתם אומרות שזה בצפון תל אביב. אני לא בטוח שכל מועדוני החשפנות בישראל דינם להיגרם, להיפתח בדרום תל אביב, במקומות האלה שם, בדרום של היו. דווקא, זה, לדעתי, זה לא... יש גם עניין בזה שהמקום הזה היה באמת באמצע העיר. זה לא משנה, לא... זה לא משנה דרום או צפון, אלא עצם זה שהתופעה הזאת ממשיכה להתרחש, ומה היחס שלנו כלפי זה. והסיפורים משם הם סיפורים קשים. זאת אומרת, הדברים שהעדויות שאנחנו מקבלים... מנסים להלביא קצת את הסיפור נכון, של חשפנות. נכון, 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 מנסים להראות שזה לא נורא, ונשים עושות את זה מבחירה. נכון, אבל אנחנו... הייתה חשפנית שאמרה, אני אעשה נכון, את זה מבחירה. נכון, נכון, אני ראיתי את זה. אבל העדויות שאנחנו מקבלים הן עדויות ממש ממש לא קלות. כל אחת כזאת, יש... זאת אומרת, אלה המיעוט... סיפורים של אונס של נשים שעברו שם אונס, דברים קשים שנשים חוו ועברו, גם אי אפשר שלא להרגיש את זה כשנכנסים לשם. הסיפור הזה של החפצה הוא סיפור קשה, ושל ניצול ושל פגיעה, ויש 15,000 נשים בערך בתעשייה הזאת במדינת ישראל. זה משהו שאי אפשר להתעלם ממנו ולהגיד זה קורה שם ו... כן. טוב, וצריך להגיד, פרויקט מימון המונים עכשיו, כמות מעריסות, אז מי שרוצה, תחפשו. תודה רבה, אילי. תודה.